צומר לכל נפשי, קומר לכל וצורי, בארץ ציון ויהיה בלי מוי. כן בקודש חזי שיחו לירוי סוסחו וכבודכו. כן בקודש חזי שיחו לירוי סוסחו וכבודכו. היי דייסי. מה הולך? הכל טוב, ברוך השם, מה איתך? ברוך השם. את יודעת מה יש בשבת חיי שרה? מה יש? מיד אחרי מפקד במנחה יש לימוד הורים וילדים. באמת? כן. וואי, איזה מגניב, באיזה שעה? זה ב16:15. וואו, אני הולכת להגיד לכולם לבוא. כל ההורים, כל החניכים של כל הסניף מגיעים. וואי, איזה מגניב זה? כן. יאללה, ביי. ביי. לבוא ללימוד הורים וילדים. איש בל ידע. אני גר בקיסריה וגם אני בא ללימוד. הורים וילדים. הורים וילדים. רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן, רבי נחמן, נחמן מאומן, נחמן מאומן, רבי נחמן מאומן. Ich mache den Lebensweg rasch. Ei, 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 ei. אני לבד יושב לי וחושב לי על הלימוד הורים וילדים. כולם לבוא בשבת חיי שרה ב16:15 לסניף. תודה. ומה איתכם, רבותיי? האם אינכם מגיעים ללימוד? מהרו! היי. בקודש חזי שיחו לירויס
ושרח ראשיך. תתגלם מעלה. tate. tate. היי בייסי. מה הולך? הכל טוב, ברוך השם, מה איתך? ברוך השם, את יודעת מה יש לי? אין לי דיקציה. כולם לבוא ללימוד וילדים! 3, 4 כולם לבוא ללימוד של ההורים והילדים. מה זה הכל מאיים הזה? יפה. להתחיל? כן. אני גר בקיסריה וגם אני בא ללימוד מדריכים. מה איתכם, רבותיי? מה אתה צוחק? האם אתם מגיעים ללימוד? רבותיי!